דלורד קווין. אז מה קורה כולם? כאן גיא, ואני כאן עם מתן ודלורד קווין. והם כולנו סוסים, ולא משחקים אתה קונטייטן, ותראו, הסוסים יכולים לקפוץ. תגידו שלום. שיט. חבל, זה הפוך. מה אני עשיתי? ראיתם מה אני עשיתי? אני הסתובבתי במקום, אני פאקינג הסתובבתי במקום. אני יותר מהיר, נה. או שיט. שיט, יש שם סיני גדול שרץ והפה שלו נראה כמו בובת כפפה. קוראים לו בוב. היי בוב, אני עומד להרוג אותך. אני כל הסדרה של אתה קונטייטן ממש מצחיקה. זה כאילו אנחנו בני אדם קטנים, אנחנו כמו נמלים בערך. אנחנו אבירים תחתוניים, הנה הרגתי אותו. וואו, חתכתי לו את העיניים. כן, אבל הרגתי אותו. לפני שרסי, שהספקת לעשות את זה. איזה סוס שלי, איזה סוס שלי. זה שלי. הנה הסוס שלי. זה שלי. זה שלי. אני יודע שהסוס שלי יבוא אליי. זה שלי. הוא הכי אוהב אותי. הנה, רואים. יש לנו 1,105 שניות לנצח. אוי. זה בערך 10 דקות. אבל יש פה ענקי. קוראים לו ג'ינג'י. או, רק יוטו. לא עולה לי על הסוס, איזה קקה. נו נכון, כי זה לא הסוס שלך. אוקיי. אבל זה הסוס האחרון שנשאר. אני עומד כאן, שאם יבוא טייטן, אז... לפחות שיהיה לי מקום לברוח ולנטוש את הסוס שלי. טייטן, אל תזדמן, אני כל כך קרוב, ככה קרוב להשתת את הנקודה הזאת. אם אתה מזדמן, אני אזדמן לך. בוא, אני בא לעזור לכם. לא, בוא, אני אקח את הסוס שלי. אוקיי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אז... אבל תפסנו את הנקודה אחרות. הנה, קח, קח, בוא קח, אין הסוס שלך, אין הסוס שלך, הוא משתגר עליך. תקשיבו, צריך להשתלט על כל הנקודות מהר, עוד מעט אני תבוא. אני לא בטוח תבוא, יש 20, לא, 10% שהיא תגיע. כל פעם שאני פתחתי את השרת על המפה הזאת היא באה. אז יש לך חר מזול, סתם. בוטי, נדלקתי. אוקיי, אוקיי. פוינט 3. יש באג ואני לא יכול לעלות על הסוס שלי, לא יודע למה. תעשה קונטרול, או שיפט, אותו. היי טייטן, תקשיב, תהרוג אותו, אני הולך להשתלט על הנקודה. אוח, סוף סוף. למות כבר. שיט. הוא תפס אותי, הוא תפס אותי. תרגע, אתה תעשה ריספאון. אכל אותי כמו נגט. זה להציל אותך. מאוחר מדי. טוב, שנזכרת. לא נורא. דווקא שאני באתי אליו, לסיני. כן. שיט, הטייטנים משתלטים לנקודה הזאת. אני הולך אליהם. גם אני... נראה לי שראיתי את אני. תעשה ביגועים. נראה לי שאני רואה את אני. תעשה ביגועים. אל תגרום לזיזויים. נראה לי שאני פה. אני. כזה מדמיינים את אני בתור ילדה קטנה כזאת. איזה קטע, יש רק שתי סקינים לטייטנים. פאק! תקשיבו, תעזרו לי פה, יש שתי טייטנים עליי ושתיהם קופצים וזה מאוד מטריד. אני עוזר, אבל... והוא הרג אותי. וואו, תודה, איזה חברים אתם כפרות. הרגתי אחד, כי אני... הצלחתי. הנה גיא, הצלתי אותך, כי הרגתי את הטיטן ההוא, שהרג אותך. תודה, אביר שלי. לא, סוסי, זה סוסי ש... אה, הנה סוסי. מר סוסי, סוס הכרית הכי נוח בעולם. מה יש כזה בנסוס? אה נכון, זה מכסף של הורים, מאיפה אתה יודע? אתמול ראיתי את הפרק הזה. What the fuck? What? אני במרחק של 20 מיליון מטר, מה זה? איך הוא הרג אותי? הוא קפץ אליך. אבל הוא לא היה קרוב אליי. פאק, כמה טייטנים? אנחנו בחיים ממצאים לנצח אותם. פיטר שנר, אני אסיח את דעתם. למה אתה כזה? או, זה אחד? הרגתי אחד. I'm on my way. נשאר רק הג'ינג'י. נרוג את הג'ינג'י. יש לך משהו נגד ג'ינג'ים? לא. למה הוא דרך? אם אני עליו? מה הטייטן? מה? יש סיום לסיימות שלך? נראה שיש לו חצי מוח. הרגתי אותו. איך חצי מוח? המוח שלו אמור להיות ענקי. או שיש לו מוח בגודל של בן אדם, ואז הוא טיפש. לא, אין להם מוח גדול. רק שאתה יודע שאנשים עם מוח שיצרו מוח גדול יותר הם טיפשים יותר. מוח קטן יותר חכם יותר. זה לא מה שראיתי בבורמספורג. פאק, לא! זה נכון. חוץ ממה ש... חוץ מחיה אחת. יען. יש לה מוח קטן. אבל היא מטומטמת. למה יש פה... יש פה איזה טייטן שפשוט קופץ. כאילו קופץ... סוסי. במקום, לא קופץ למטה כזה.
כאילו כמו שעכשיו רואים. אה, מר סוסי, את הסוס הכרית הכי נוח בעולם. למה זה זכור? תקשיב, תעקיר אותם בזמן שאני משתלט על הנקודה. נו, אנחנו מעקבים. ודלורד קווין הרג אותו. כל הכבוד דלורד קווין, הרג את הג'אמפר. למען האנושות, למען אנשים, ילדים, גברים, זקנים, זקנים יותר, ילדים, תינוקות, ילדים, ילדים, נשים בהיריון, נשים לא בהיריון. וציינתי אקסבוקס. אני בבטן שלך, בפופיק, לא תרביץ לי. ציינתי את הסיבה אקסבוקס 360. שמתי לב שזה מתמלא הרבה יותר לאט? מה? הנקודה הזאת מתמלאת כזה לאט? כן, כי גם הטייטנים באים ממש לאט. תיזהר, שלושה טייטנים, אחד גדול, שתיים פיצים. אוי, לא, זה לא... זה... וואי. טוב. וואי, וואי. יאללה, יש לנו את המקום. אוקיי, השתלטנו על זה. אנחנו באים אליך, מתן. תעכב אותם. לורד קווין, תעכב אותם. אבל דלורד קווין הורג אותם, הוא לא יכול להקים. אוו! איך? הוא פרווה קרוב אליי! אני לא סתם מעכב, אני גם הורג בסטייל. שיט, היה שם קרולר, אני מקווה שלא. הולי פאק. או, תודה. אי, אני על רמה קזואל. שיט, אני תקוע בתוך טיטן. טיטן? למה אתה אומר את זה ככה? כי הוא החוק. חשבתי שתשתלט לפני שהוא הגיע. דעתי שלא תסכימה, אני חתיכה תפג אותי בהן. סליחה, מה זה המילה הזאת שאמרת? אני שובבניק. המילה הראשונה. תקשיבו, יש מלא טייטנים שבאים... מה המילה הראשונה שאמרת? פגות מזדהן? לא, המילה הראשונה של זה. היי כולם. לא, המילה הראשונה של עכשיו אמרת צמד מילים, מה המילה הראשונה? תחזור עליה. אני לא זוכר. אתה לא אומר את המילה הזאת יותר, ברור לך? פגות? אתה לא אומר אותה יותר. למה? כי זה גול נפש של מילה. אני אוהב לומר אותה. מה? איך זה גולי? שמתי חוטים והוא תפס אותי באמצע חוטים. לא, לא, תציל אותי, תציל אותי, הצילו, הצילו, לא חכה, לא, אל תאכל אותי. וואל, תודה. אין, אני נשבע לך, אני מה זה, אני מצילן שכזה. בשביל הטייטן אתה... You're a lifesaver. בשביל הטייטן אתה כמו נגד של מקדונלד'ס, אין פילי שהם רוצים לאכול אותך. סייל. תאמין לי שלא טעים באותו טעם, שזה לא אותו טעם. אז איזה טעם? למה כל הטייטנים פה ג'אמפרים? כי הם חכמים. תצילו אותי, תצילו אותי, תצילו, לא, לא. לא, תצילו אותי, תצילו אותי, אני חכם יותר. אני לא אספיק, אני לא אספיק. התרחוק משניכם. שיט, שיט, הם באים לנקודה הבאה. קדימה, דלורד קווין. לא, הרגושים. זה נולדת. הוא נולד בשביל להרוג טייטנים? כן. כמה? קוראים לו דלורד טייטן, לא? טוב, יאללה, אני מתחיל לעזור לכם. תודה באמת. תרגו אותם, אני בפוינט. מה, למה אתה חייב להסתובב לך? תחיית שמן. שמן. אתה שמן. אתה שמן מסריח. שמן מסריח, מגעיל, זקן. אולי הוא הזה. פתחתי לו את הפנים! אוקיי, לא פתחתי לו, אוקיי, פתחתי לו את העיניים, נו. עומד להשתגע, תיזהר. אמרתי לך, תיזהרתי אותך. הייתי צריך להרוג אותו, הייתי צריך להרוג אותו, אבל לא, אתה גרוע. עכשיו אתה שוק. עכשיו נזכרת. אולי תעזרו לי כבר במקום להשתעשע? אבל כיף לנו להשתעשע, נכון גיא? כן. ככה גיא לגיא. אבל אנחנו נפסיד. תרגו כבר טייטן! זה לא כזה קשה. בשבילי כן. ואם המשטרה תהרוג אותנו? אנחנו נוקעים את פה. ואם המשטרה תתפוס אותנו ותרשים אותנו על רצח? פאק. להרוג טייטנים שהם רבים זה קשה. זה לא קל, מתן. בטח שזה קל. אני מסיח את דעתם, רוצח להם את העיניים ואתם הורגים. אתה מסיח את דעתם? אתה מבטיח? לא. מספיק טוב בשבילי. למה יש לנו כל כך הרבה? הם נוצרים מחדש או משהו? כן, כל פעם נוצרים עוד אם לא משתלטים על הנקודה.
ובדיוק, כי אתם לא חשבתם על שאחד יהיה בנקודה הזאת ואחרי זה... אני הולך להיות בנקודה. וכמה עליך? אני עושה טריין. אני אגיד לך מה תעשו, פשוט תרחיק אותם מהנקודה. אחי, פאק יו, מדפאקה. הרגתי לך... ביג' אס, נגע. לא עוד. נו, למה? תרחיק אותם מהנקודה. אני מצליח להשתלט, אני אצליח גם לבדי להשתלט. תרחיק אותם מהנקודה. יש עליי חמש. תרחיק אותם. אי אפשר. לא, אל תיכנס, אל תיכנס, הייתי קוראים את זה. אני שונא את זה. רגתי אחד. זה בלתי אפשרי. אוי לא. אה פאק. על איזה רמה שמת את המפה? חצי מהזמן עבר. על איזה רמה שמת את המפה? נורמל. באמת? כן. כי היינו צריכים אחד על פוינט אחד, על פוינט שני, ואז על פוינט שלישי. אוקיי, תקשיב, אתם מרחיקים אותם, יופי, יופי, יופי. שיט, הם עלו עליי. הסוס שלי, הסוס שלי. לא למדתי. הסוס שלי. כנראה שאני אלך בלי סוסי. אני לא מאמין, סוסי שלי. את כמו סוסי שלי. שקט. אני לא אקבל בדיחות גרועות, אוקיי? Not in my משמרת. לא. למרות שאני בעצמי... הולי פאק. ככה בטרסינים. תעסק אותם, תעסיקו אותם, תמשיכו להעסיק אותם. אני מעסיק עבודה, מעסיק. אוקיי, אני כבר לא תזדמן. הם בדרך אליי. אני לא אספיק. מה לעזל, יש מישהו טייטן כאן? לא. צריך ממש שתעסיקו אותם. רק תחד. די, אני צריך פשוט... מורג לי צוסי! גיא, יש משהו אחד שאני פשוט צריך שתעשה. אני פשוט חייב... או פאק, אני יכול לראות אותם. בוא נע, אני עומד להרוג אותו. ככה זה. אנחנו פחות תוקפים אותם, 44-42. הוא עושה קאקי, הוא עושה קאקי עכשיו. אתה ראית את זה? זה נראה כאילו הוא עושה קאקי. הולי שיט, לא. הם לוקחים לנו את הפוינט. תרגו אותם. גיא. אני הולך להתשלט... תעסיק אותם. לך ותעסיק אותם דחוף. גיא. מה? גיא, אתה ודלוק מינם הצ'אנס האחרון. אבל אתה יכול לעשות ריספאון. אני מעניין אותם, אני לוקח אותם בכיוון שלי. כן, אבל אני גרוע, אני לא יכול לעשות כלום. תסתכל עליי, לא עליי. אוקיי, יופי, אתה מעסיק. אתה מעסיק אותם, יופי. בואו לפה. אני הולך לנקודה. בואו לפה. הם עושים לנו את הנקודה, קדימה. רק תהיו לנקודה. לפה, פאק. אוף. אני לא מאמין שסרתי. נו, קדימה, עוד קצת. שניים על הנקודה. אחד מחרבן. אבל עכשיו טייטנים, כל הטייטנים שהיו שם באים. הרגתי את שניהם. שיט. עוד אחד בא. שיט, לוקחים לנו אותה. אל תיקחו לנו את הנקודה. אני דואג על שלא ייקחו. וזה מצליח לי די טוב. כי אני בהצלה. דווקא שם מוצאים, ראה יפה גוט. הם בפוינט שלנו, הרגתי שניים. לא מזיז להם על ששברתי לו בעיניים. אני צריך פוינט, אני צריך שתבואו לעזור לי בפוינט. הם יקחו לנו את הפוינט בחזרה. לא, עד שאתה... הרגתי אחד, שיט, אני חייב את העזרה שלכם. פאק. בואו כבר. אתה חושב זה קל לנו שמיליון טייטנים קופצים עלינו? כן. סוסי, בוא אליי! סוסי! הרגתי את כולם! או, זה דלות כמו... נמאס לי, אני מתרחק מהם. לא, יש לנו את כל הנקודות. הולי פאק! מישהו, יש כאן מישהו בתור טייטן? הם תפסו אותי, בואו לנקודה, הם תפסו אותי! הם הולכים לקחת את הנקודה אם לא תבואו עכשיו. מצטער. אבל, פשוט... אני בא, או פאק. הצלחתי להשתגר בזמן. מה? הפסדנו. אז נראה לי נפסיק את הסרטון. כן. אז אם זה היה כל היום, זה הסרטון הראשון שלי עם דה לורד קווין, והסרטון הרביעי שלי עם מתן. שני. מה אתה סופר? שני. לא, למה השתתפת גם בג'ים עוד פאני מומנטס? זה היחידי. וגם במפת אימה?
לא, לא השתתפתי. יופי. כן, השתתפת. טוב, בסדר. אז זה הסרטון השלישי של מתן והסרטון הראשון עם דה לורד קווין. אז אני מקווה שתהנו, תעשו לייק סאב, תעשו עוד פעם לייק סאב ו... תודה שהתגעגעתם לילד הזה. אבל אם אתם עושים פעמיים זה אומר אנסאב? לא, כי אתה צריך ללחוץ שלוש פעמים כדי שזה עושה אנסאב, כי הוא שואל אותך אנסאב, אנסאב, אנסאב. ביום. כן, אבל אם אתה לוחץ באמצע שאתה צופה סרטון, אז... פשוט תחמו את הפה. אני רוצה לציים את הסרטון כדי שזה לא יתפוס לי הרבה ג'יגה בייט על המחשב. טוב, יאללה, ביי, קשט, הביתה, לכו. תראו את המחשב, לכו לישון. טוב, אז זה היה כל היום. מקווה שתהיה לשנתם. אם הם רואים את זה בצהריים. כמו שדה לורד קווין אמר, מבינים אשכם, תודו שהתגלגת מלאי. אני כזה מצחיק. קיצר, סגור את הסרטון כבר, נו, הבנו. אוקיי, תעשו לייק סאב ויאללה ביי.